יצאתי לשטח לבדוק מה תלמידים יודעים על יום העולה, וגם כמה הם יודעים על ענייני הלשון. מה שאתם לא יודעים זה למה אני על סולם. שזה... האמת שגם אני לא יודעת. הלו, עצים! הזדרכת! שלום חברים! איזה כיף! מה העניינים? בסדר! יופי, אז אני הולכת לשחק איתכם משחק קטן בנוגע ליום העלייה. נשאל שאלות בענייני שפה שקשורות ליום העלייה. נחלק אתכם לשתי קבוצות. מוכנים להתחיל? כן. אני רוצה לראות ידיים באוויר. בואו נבחר שם לקבוצה. קבוצת הגביה. איך נקרא לכם? מה נקרא לכם? מוזיקאים. נתחיל? שאלה ראשונה. למה אומרים לעלות לארץ ולרדת מהארץ? לעלות זה להגיע לארץ ולרדת זה לצאת מהארץ. ישראל היא מעל כולם, זה לעלות לארץ. אתם צודקים! ישראל המקום הכי גבוה הוא רוחנית, אז עולים אליו כי הוא הכי גבוה ועודים ממנו. ארץ ישראל גבוהה יותר מכל הארצות, הכוונה גבוהה רוחנית, כמו שאמרתם, ולא גבוהה פיזית. מאיזו שפה שאול הצירוף לעשות עלייה? ואיך אומרים את זה בעברית? עוד משהו כאילו... אני חושב שזה אנגלית. אבישג, מה התשובה שלכם? אני לא יודעת. תשובה יפה, אהבתי, ואתם צודקים, את לא יודעת. מה התשובה שלכם? אנגלית. אתם צודקים! זה מאנגלית, וזה כאילו לעלות לארץ. You know, I made עלייה. איך אומרים את זה בעברית? עלייה. לעלות. נכון, לעלות. המילה עולה היא שם עצם או פועל? לא, עולה לארץ. זה תלוי באיזה מובן. יש את ה... במובן של עלייה לארץ או במובן של לעלות? כל המובנים. האיש עולה פועל. נראה לי שם. גם וגם. אתם אומרים גם וגם? כן. ואתם צודקים. השורש של עולה הוא עלה, עין למד ה'. מה השורש של מעלית? גם עלה. מעלית. גם עלה. עלה. כן. היא גם עולה. יפה מאוד. רגע, אבל יש לי שאלה. המעלית היא גם יורדת. אבל קוראים למה. באיזו שפה מדברים בצרפת? צרפתית. אנגליה? אנגלית. ברוסיה? רוסית. בישראל? ישראלית. האם יש עוד מדינה שמדברים בה את השפה לא כפי שהמדינה נקראת? באיראן. מה אמרת? באפריקה. לא באפריקה קוראים למדינה? אתיופיה. יפה, באתיופיה מדברים אמהרית. בברזיל, כן? פורטוגזית. מצוין. דובאי ערבית. בדובאי מדברים בכסף. איזו שפה שאלנו את המילה אולפן? ערבית? פלמית, ארמית או לדינו? ארמית, ארמית. ארמית? ארמית. אתה בטוח? כן. לא פלמית? לא. לא ערבית? גם לא. לא סווהילית, שזה אופציה שהכנסתי עכשיו? פחות. אולפן, זה באמת מארמית. אולפן, אולפנה. מקור המילה ויזה, אוקיי? ויזה. מאיזה שפה? לטינית? יוונית, ארמית או פורטוגזית מדוברת? לפי דעתי פורטוגזית מדוברת. ויזה. פורטוגזית, כן, מה את אומרת? פורטוגזית מדוברת, כן? גם. גם. איזה כיף שכולם ביחד, בפה אחד כולכם טועים. כן. לטינית זה כמו אנגלית. לטינית זה כזה, נראה לי. לטינית זה הבסיס של האנגלית. לטינית. ואתה צודק. מה המילה העברית לויזה? א', אשראית, ב', אשרורית, ג', אשרה, ד', אשרתון. אשרה נשמע עברי כזה. נשמע ישראל. אשרה. ואתה צודק! ארץ ישראל מכונה ארץ זבת חלב ודבש. מה הפירוש של זבה? זבת. רגע. פשוט רעבה קצת, זה באמת... בטחינה? כן, בבקשה, מה הפירוש של זבה? שמישהו יגיד לפני שאני אטבע פה בטחינה. נוטפת. מה את אומרת? נוטפת. נוטפת. ואת צודקת! אהבתי אבל שאמרתם בהתחלה טחינה.
ארץ ישראל זווה, מה זה זווה טחינה? טוב, אני בדיאטה, אז אני אוכל את זה בלילה. האם המילה לטוס מופיעה בתנ"ך? ואם כן, באיזו אופציה, אוקיי? א', והטסתי אתכם מעל הארץ הזאת. ב', נטסו חבלייך בל יחזקו. ג', כנשר יטוס עלי אוכל. ד', טוסה לי מהעיניים כי בו באת לי אחר. אני חושב שזה לא מופיע בתנ"ך, אני חושב שזו שאלה מכשילה, אבל זה לא מופיע בתנ"ך. יכול מאוד להיות. היא אמרה, אם כן, אז. אז אני חושב שזה... יכול גם שלא. אבל מה, סתם שמו את כל זה? אני חושב שזה לא מופיע. אבל סתם מכינו את כל זה? כן? לא, לא. כדי לבלבל אותה. אני אומר שנראה לי בית, אבל יש רוב, והרוב אמר שלא. אז הרוב... טועה. גימל. התשובה הנכונה היא... גימל! מהי צורת הרבים של מטוס ומסוק? נראה לי מסוקים. אבל זה אומר מטוס, אז מטוסים. זה מטוסים ומסוקים. אבישג, מה התשובה? מטוסים ומסוקים. חבל שלא התייעצתי עם כולם. בעצם מזל שלא התייעצתי, זה נכון! מטוסים ומסוקים! מה ההבדל בין נמל תעופה לשדה תעופה? דעתי, נמל זה איפה שהמטוסים חונים, והשדה תעופה זה מאיפה שהם ממריאים ממנו. יש פה היגיון, אבל תשובה לא נכונה, לא נורא. נמל זה בינלאומי ושדה זה בתוך הארץ. אתם אלופים. מיציאת מצרים עד הכניסה לארץ נסעו בני ישראל מם בית מסעות במדבר. כמה זה מם בית בגימטריה? אחד. שני מסעות, 42 מסעות. כמה? שתיים או שניים? שניים. לא, אבל ברבים זה שונה. 42? מסע אחד. אני אלך על 42. 42 מסעות? כן. טוב שהלכת על זה, כי זה נכון. מיקום המדינה ועד ימינו, אוכלוסיית ישראל הוכפלה פי... עשר. עשר. עשרה, אני... פי עשר. פי עשר. פי עשר? לא. אתם טועים. איך יכול להיות? קוואק, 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 קוואק. אבישג, זה קשה, אבל תבחרי. את אומרת פי עשרה, ואת צודקת. התפלגות העולים ארצה היא אחוזים של נשים ואחוזים של גברים. איך אומרים את זה? 53? לא, 53 אחוז. לא, אבל אחוז זה עדיין אחוז אחד, זה לא קשור. אם היא אומרת שזה בנקבה, זה לא אומר שזה הופך להיות בנקבה. 53, 47. בכל זאת, בנות באות יותר לארץ, אה? העיר נתניה עומדת בראש קליטת העולים מצרפת עם... עולים חדשים עד כה. עולים זה זכר. 9,827. 9,827. צודקים! 9,827. כמעט! אני אקבל את זה ואני אתן לכם חצי נקודה, כי זה 9,827. או בצרפתית 9,827. בסדר? אנחנו הולכים לספור את הנקודות ולשקלל את כל הציונים, וניפגש ביחד שתי הקבוצות ונכריז על הזוכים! ספרנו את הקולות, המתח בעיצומו. לידי עומדות שתי הקבוצות, קבוצת הגביע וקבוצת המוזיקאים. אני חייבת לומר שהייתם מצוינים בהפרש של חצי נקודה. הקבוצה הזוכה היא הגביע! שידור אלייך, המורה, המורה, מי שלא תהיו שם, תהנו, תחגגו!